לא מנקים, שופים את הפנים. מי זה אפיק? הגן שלי. מה קרה לו? הוא מת. איך? נזק מקסם. אנחנו היינו בחוץ. אנחנו היינו, פתאום אנחנו נכנסים לגן, אנחנו לא הרגשנו את הקסם. אני חשבתי משהו מדגדג אותי, בלחיין. וחושבת בגן אם נופל תמיד קסם. וגם לפעמים אני לא הולכת לגן כי אני מפחדת. ואני ממש מתרגשת לא ללכת לגן. אז בסוף החלטתי שאני הולכת לגן. והיום הייתי גם בגן ונפל עוד פעם קסם. ואנחנו שמענו, היינו בפינה בובות. לפעמים כשאני שומעת קסם יושבת פה, מה שלהגיד, להפיק, להגיד משהו לאלוהים שיפסיק כבר עם הקסמים, אני כבר אמרתי כבר, שלום לאלוהים, כבר ברכה לאלוהים. ואת חולמת על הפיק? כן. מה את חולמת? הוא יהיה בריא גם, לא משיצה שהגוף שלו יוצא מהשמיים. כן. ושירכבו לו את הגב. כן.